שלום יוטיוב, כאן מקלשריש. היום אנחנו עומדים לפתוח את ה-Legendary Chest. טוב, בואו נפתח. אני אגיד לכם מה הלג'נדרים שאני רוצה. אני רוצה או את האלקטרו וויזארד, או פרינסס, או למברג'ק, או לוג. טוב, בואו נפתח. לוג! יש! הלוג חברים! יו! את הלוג! הנה הלוג חברים! יש! שתי לג'נדרים, יש לי את הלוג ויש לי את האינפרנו דרגון. איפה האינפרנו? הנה האינפרנו ואת הלוג. אני לא מאמין. טוב חברים, זה הסרטון שלנו היום, מקווה שנהנתם. אם נהנתם תעשו לייק ותרשמו לערוץ, זה מאוד יעזור לי, ויאללה ביי.